אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני גם דוקטור, ואני צריך להיות אחראי למה שאני אומר, ולכן אני אשתדל להוכיח את דבריי. בית שני זו תקופה מאוד מאוד ארוכה, לפי חז"ל 420 שנה, לפי היסטוריונים כמעט 600 שנה, ולא ניכנס כרגע לפולמוס של השנים העבודות, זה נושא בפני עצמו. אבל כשעם ישראל חוזר מבבל, הוא חוזר בעצם להיות כאן עם משועבד, העם שהוא וסל, צמית, נתין לכל מיני אימפריות שמתחלפות. בהתחלה זה הפרסים, אפילו נחמיה שנשלח לפה ועושה כביכול כל מיני מעשים לאומיים, זה מעשים לאומיים ברמה של ההגנה עצמית, ברמה מאוד מאוד מקומית. התפיסה היא תפיסה שאפשר לכנות אותה תפיסה דתית, תפיסה של תן לי לשמור מצוות, אבל לא צבא, לא מלך, לא מערכת משפט משלי. אני נתון לרשויות הזרות שהולכות ומתחלפות כאן. אז פרס נפלה והגיע אלכסנדר מוקדון. אז גם הציפייה הייתה, תן לנו להמשיך לשמור את המצוות שלנו. אבל אז אחרי כמה תקופות, אחרי כמה מלכים מבית תלמי, מבית סלבקוס, חלק יותר טובים, חלק פחות טובים, חלק שודדים יותר גדולים ורוצחים יותר גדולים, חלק שודדים יותר קטנים ורוצחים יותר קטנים, יש תלמי לגוס שמשתלט על המקדש ושודד אותו. ויש כל מיני בא משיח בצורה של קלגס, שקוראים לו אנטיוכוס אפיפנס. למה אני קורא לו משיח? כי הוא דחף אותנו לגאולה. כשהוא בא ליהודי, אמר להם, תשמעו, זה שאין לכם מלך, זה אומר שגם לא תוכלו לעשות ברית מילה לילדים שלכם. זה שאין לכם מלך, זה אומר שלא תוכלו יותר לשמור שבת, ואני אגזור עליכם עוד כל מיני גזרות, יצטרכו לעבוד עבודה זרה. ואז היהדות הייתה צריכה לבחור, האם היא הופכת להיות הלניסטית, האם היא הופכת להיות ומשתלבת בכל המרחב ההלניסטי שיש כאן, ובעצם נטמעת, נעלמת, לא קיימת, כמו שקרה להרבה עמים אחרים שלא נותר מהם שריד ופליט. אני לא אשכח, חייב לספר לכם איזה משהו. יום אחד בכנסת טלב אסנה עלה ואמר, אנחנו יבוסים. יענו התכוון, אנחנו יבוסים, אנחנו היינו בירושלים לפני היהודים. עליתי אחריו, אמרתי לו, אדוני היבוסי, תגיד לי בבקשה, אתה יכול לספר לנו על איזה מנהג יבוסי שאתם נוהגים מהתקופה היבוסית? או איזה מילה ביבוסית? זהו, שמהיבוסים לא נשאר שום דבר, אפילו לא תעלה בסנה. אם לא נשאר זה אחרי זה תחבות, ולו מילה בשפה הזאת, לא נשאר שום דבר מהם. היהדות, באופן נס, באופן פלא שאין כדוגמתו, חוזר על הנקודה שבה אנטיוכוס אפיפנס הוא מכריח את היהדות לבחור. לצערנו, כאלה שבחרו להיות מתייוונים והלשינו עליכם ופגעו באחרים והתגייסו לטובת היוונים במלחמות שלהם. אגב, חלקם הם שיזמו את גזרות הדת, יסון, מנלאוס וכל החבורה הזאת, הם יזמו את גזרות הדת. יהודים, יהודים שנולדו כיהודים, לצערנו, לדאבוננו, לאסוננו. ועכשיו אני חוזר למשיח אנטיוכוס אפיפנס. כן, זה משיח כמובן במרכאות, שהוא דוחף את עם ישראל להגיד להם, תשמעו, אם אתם רוצים לשמור על היהדות שלכם, תלמדו להחזיק את החרב, תלמדו שהסייף והספר ירדו מקורחים מן השמיים, ותלחמו ותקימו מלכות וצבא ומערכת משפט וכהונה שאתם שולטים בה, ולא הרומאים. וזה מה שקורה. כמה מלכות מפוארת, המלכות החשמונאית. היא שלנו. יש בה בעיות תמיד. איפה אין בעיות? מתי יש מושלם? מתי זה מושלם? יש איזו תקופה קצרה שאנחנו אומרים שהיא מושלמת, ותשאלו אנשים, ידעו גם לנו, תקופה של דוד מושלמת, של שלמה מושלמת. אבל זו תקופה אידיאלית. זו תקופה שיש לשאוף אליה. לא מלך זר שולט עלינו. יש כאן חירות. המאבקים הם פה בינינו. על האופי, על הדרך, יש דברים גם כן לא טובים שקורים, אבל זה מלכות שלנו, זה מלכות של עם ישראל, שיש בה מלך יהודי ששולט בה, שהוא כהן אפילו, זה שגידו שזה לגנאי, אבל זה חלק, זה שלנו, זה לא משהו אחר. זו תקופה שעם ישראל בעצם חוזרת לו תודעה שנשכחה ממנו במשך מאות שנים. לתודעה הזאת קוראים תודעת חירות. אנחנו בני חורין, אנחנו בעלי הבית של עצמנו, אנחנו לא נתונים לזרים, אנחנו לא צריכים להכניף להם, אנחנו לא צריכים להקריב קורבן לקיסר, אנחנו לא צריכים לשלם לו מיסים, אנחנו לא צריכים לכרוע ברך בפני הלגיונות שלו, ואנחנו לא צריכים לספוג את הרציחות שלו היומיומיות שנעשות באופן ספורדי איפה שבא לו. יש לנו מלכות משלנו.
אבל לצערנו הרב, זה נגמר. זה נגמר. עכשיו, מה שאני אומר, אני יודע שזה סוג של משהו שירימו שוב גבה, אבל לא אני אומר את זה. מיטב החוקרים אומרים את מה שאני הולך להגיד עכשיו. הכיבוש של פומפיוס, המצביא הרומי שמגיע אל המזרח, הוא כיבוש שבעצם היה בתוכנית, ולא בגלל הריב המטופש, האווילי, הנורא והיום, שבין אורקינוס לבין אריסטובולוס, מה שנקרא ריב האחים. לא האחים הביאו את פומפיוס לכאן בשנת 63 לפני הספירה. פומפיוס הגיע לכאן, והרבה מדינות או ארצות שהיו כאן ושליטים ומלכים רצו אליו להתחנן, להיות וסלים, להיות נתינים של האימפריה הרומית, בתמורה שייתן להם להמשיך לשלוט בצורה כזאת או אחרת. אז גם אורקינוס ואריסטובולוס הגיעו, בכל מקום הגיעו אחד והם הגיעו שניים, אבל פומפיוס כובש את הארץ, מגיע למקדש, כובש את המקדש במהלכים כאלה ואחרים, ואנחנו נכנסים לתקופה אחרת לחלוטין. נכנסים לתקופה של האימפריה הרומית. בהתחלה יש פה שלטון, שלטון ביניים כביכול של שלטון יהודי, בהתחלה אורקינוס, אחר כך השושלת של של אורדוס, אבל באיזשהו שלב בתחילת המאה שלאחר מכן אנחנו עוברים לתקופת הנציבים. ועכשיו שימו לב שאנחנו מדברים על המרץ שפורץ בשנת 66 לספירה, 4 שנים לפני החורבן. אז צריך להבין שהמרד הזה פורץ אחרי שבמשך שנים לקחו חבית ודחסו אליה דלק, חומרי נפץ, שבמאמצי על עשו כדי שזה לא יתפרץ ולא יתפוצץ. אבל היה זיק אחד שהדליק, היה זיק אחד שפוצץ את החבית הזאת, ובעצם הביא למה שנקרא המרד הגדול, שעליו אני תכף ארצה להתמקד. אבל מה קורה במשך השנים האלה? מה קורה במשך 130 שנה שבין שנת 63 לבין שנת 66? מה קורה בשנים האלה? בשנים האלה עם ישראל סופג רדיפות אין סופיות מהרומאים בכל מיני תחומים, ואני אדבר כרגע על כמה תחומים עיקריים שעסוקים בהם. אחד הדברים שהחוקרים בדרך כלל מדברים עליו כמשהו שהוא גרם למרד, הם מדברים על הלחץ הכלכלי שלחצו המשגיחים על תושבי יהודה. ואתם יודעים, הרבה אנשים שמתכתבים איתי ועוסקים בעניין אומרים לי, זה העניין, מרד הוא מרד של מעמדות, הוא של אנשים עניים שאין להם מה להפסיד, והדברים הם גם נכונים. אבל המרד הגדול לא פורץ בגלל זה. הוא לא פורץ בגלל העושק הכספי שהיה נורא ויום, לא בגלל עושק האדמות שגרם לחוסר תקווה. המרד פורץ בגלל משהו אחר שתכף אדבר עליו, אבל אני אדבר על עוד משהו אחד נוסף. באותה תקופה בארץ הולך ומתפתח כאן יישובים, מתפתחים כאן יישובים של נוכרים. זה לא, הרומאים לא התחילו עם זה, הם רק דחפו את זה עוד קצת. זה מתחיל עוד מתקופה היוונית, לאחר מכן בתקופה הזאת של הוקמו פה ערים במעמד של מה שנקרא פוליאס, זה מעמד במעמד של אזרחות יותר גבוהה, זה כמו עם לימודי הליבה. זאת אומרת, אם רצית להיות במעמד הזה, היית צריך להתגייס לפביון, זה מין סוג של פנימייה צבאית, או להצטרף לגימנסיון, ואז הפכת להיות אזרח מן השורה. יהודים לא רצו, ולכן תמיד הם היו במעמד נחות. אבל כל הזמן, במשך כל השנים האלה, מתחוללים כאן בארץ מלחמות עזות בין יהודים לבין נוכרים, מלחמות עם המון המון שפיכות דמים, תקריות דמים קשות. ועכשיו יש פה משגיחים לכאורה הרומאים שחרטו על דגלם את מה שנקרא פקס רומנה, השלום הרומי הקדוש והגדול, כן? אז הם היו צריכים להשגיח כאן שלא יהיו תקיפות, ולהפריד בין הניצים ולהעניש את האשמים. אבל מסתבר שהם העדיפו תמיד להיות בצד של הנוכרים. מסיבה מאוד פשוטה. הליגיונרים שהיו כאן, הם היו מגויסים מקומיים. הם היו אנשים שהתגייסו פה מהסורים, יוונים שהיו כאן. וכשיש תקרית ביבנה, או בקסריה, או ביפו, או כל מקום אחר, אז בוודאי באיזה צד עמדו הנוכרים האלה. והיהודים מרגישים שוב ושוב שהם חסרי הגנה. שתכף נדבר על ההצתה של המרד, נדבר על פלורוס שמשלמים לו שיבוא להגן עליהם, והוא לא מגן עליהם, ו-20 אלף יהודי קסריה נטבחים כשהוא בעצם עושה פעולה אחרת לחלוטין.
אבל אני ברשותכם רוצה לדבר על מה שלדעתי הסיבה העיקרית לפרוץ המרד. הסיבה העיקרית ושמציסה את המרד זה הפגיעה בקודשי ישראל. זו רדיפת הדת. ועכשיו צריך להבין. יש כאלה שחושבים שבאמת הפריע ליוונים זה שלא אכלתי חזיר. או זה שמלתי את בני. או אני שומע את מה שמיטב החוקרים משום מה מדברים עליו, שגזרת המילה באימפריה הרומית הייתה כי הם אהבו את הגוף ושיפחו את גוף האדם, וזה היה חוק נגד הסירוס. להפסיק עם הבלופים האלה. מה אכפת להם הרומאים משלמות גוף האדם של הנתינים, של הנתינים שלהם? באמת מה אכפת להם? הם היו מוכנים לשבת אנשים לעבדים ולהפוך אותם ליצור מתקלה במכרות פחם, בחפירת תעלות עד מוות בהתעללות. אכפת להם מהנתינים הפרובינציאליים שלהם, אם הגוף שלהם יש שלם או הגוף שלהם לא יש שלם? זה חוק אנטישמי. זה חוק אנטישמי כמנתב האנטישמיות הרומית, שירשה אנטישמיות מההלניסטים. היו להם כתבים אנטישמיים עוד מהתקופה של המצרים ההלניסטים, שהם מנחילים את זה לרומאים, שהיהודים הם מצורעים, שהיהודים שוחטים תידוקות ושותים את דמם. הכל התחיל שם. הפרוטוקולים של זקני ציון הם רק גלגול מאוד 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 מאוחר מכתבים שהיו אצלהם, אצל הרומאים עצמם. אתם יודעים, ישנם בעצם שני כתבים היסטוריים שכתב היסטוריון יהודי, אמת יותר מאשר היסטוריון, פילוסוף יהודי בשם פילון אלכסנדרוני. פילון אלכסנדרוני כותב ספר אחד שנקרא נגד פלקוס. פלקוס, אני אספר לכם ככה בראשי תיבות, היה נציב רומא באלכסנדריה של מצרים, והוא זה שבעצם שחרר פוגרום עצום ביהודים, שאני מכנה אותו שעת יהודי אלכסנדריה, כיוון שיש שם את כל המרכיבים של שואה. יש שם ללבדולח, פגיעה בבתי הכנסת, יש שם פגיעה בעסקים של היהודים ובעצם אפשרות שלהם להסתכר. לאחר מכן יש הכנסה של יהודים לגטאות, לאחר מכן רצח המוני, רצח בעשן, לא היה להם ציקלון בי, אז הם פשוט קשרו יהודים, הדליקו לידם זרדים ושרפו אותם. כל מה שאני מספר לכם הרע בשנת 38 לספירה. לא הרבה שנים לפני המרד הגדול. תעשו חשבון כמה שנים מדובר, פחות מ-30 שנה לפני פרוץ המרד הגדול. 28 שנים אלו הרועים שקורים באלכסנדריה של מצרים. לא הרבה לאחר מכן, ישנו קיסר ברומא שנקרא גאיוס קליגולה. כן, אנחנו מכירים אותו כקיסר המטורף, אבל הוא הלך לאחד ההתנגשויות הקשות ביותר עם היהודים, ומצווה לשים בבית המקדש את הצלם שלו. אבל עוד לפני שאני הולך אליו, תרשו לי לחזור מעט לאחור. את הספר נגד פלקוס פותח פילון אלכסנדרוני במשפט הזה. שני לסיאנוס בשנאת ישראל היה פלקוס. זאת אומרת, פלקוס שעשה שואה ליהודי אלכסנדריה, שהתוכנית שלו הייתה השמדת כל יהודי אלכסנדריה, כי זה היה מה שהיה לו מתחתיו, אם היו עוד אחרים מן הסתם הוא היה עושה את זה גם כן, הוא רק שני לסיאנוס. מי זה סיאנוס? סיאנוס היה ראש המשמר הפריטוריאני של הקיסר שהיה לפני כן, שקראו לו טיבריוס, והוא הייתה לו תוכנית מסודרת להשמדת יהדות העולם. הייתה לו תוכנית כזאת. לשמחתנו, למזלנו, טיבריוס חשש. טיבריוס חשש מהעולם היהודי. ופה צריך להבין את הקונפליקט שרומא, ולא רק רומא, נמצאת בו במשך כל השנים הללו. מצד אחד, הם שונאים את היהדות, היא קבוצה בדלנית. זו קבוצה ששימו לב לנתון שאני אומר לכם עכשיו. כל בן אדם עשירי באימפריה הרומית הוא יהודי. 10% מתושבי האימפריה הרומית היו יהודים. יש להעריך שבאלכסנדריה של מצרים 40% מתושבי אלכסנדריה היו יהודים, כי הם הכליסו 2 מתוך 5 רבעי העיר. היו 5 רבעים, 5 אותיות, ככה קורא לזה פילון. היהדות מציפה את העולם, במיוחד באזור של סוריה, כמויות אדירות של יהודים בכל מקום. וזו קבוצה בדלנית. מה זאת אומרת קבוצה בדלנית? היא לא עובדת בשבת, היא לא אוכלת את מה שכולם אוכלים. וכשמגרד בראש ליעקב באלכסנדריה של מצרים, אז יהודי בקפריסין או יהודי בקרניקה או בדמשק או איפה שתרצו, גם הוא מגרד לו בראש פתאום. פתאום גם הוא מגרד לו בראש. מה קורה כאן? מה קורה כאן? הם כולם קבוצה אחת. הם קבוצה אחת. אתה לא יכול לפגוע בזה ושהשני יישאר אדיש.
זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. לצערנו הרב, בסופו של דבר זה קרה, אבל במה שנקרא too late, אולי אני אגיע לזה לאחר מכן, למרד התפוצות. אבל זה מה שמבין טיבריוס. אם אני אפגע ביהודים, אני עורר עליי מרד עצום בכל רחבי האימפריה. אני שונא אותם, לכן אני צריך לענות לדרישות שלהם. לכן היהודים כל הזמן היו עם זכויות. היה להם זכויות, מין זכויות משפטיות בסיסיות, שהם יכלו לשמור על הקיום, שימו לב, לקיום הבדלני שלהם. הקיום שלהם שלא מאוחבב ולא מטושטש ולא נטמע עם אומות העולם בכל מקום שהם היו. במקומות מסוים קוראים לזה פוליטיוואמה, יש לזה איזה מין מעמד עצמאי, משפטי, אוטונומיה. בקיצור, אוטונומיה משפטית שהייתה ליהודים, במיוחד באלכסנדריה וגם כן במקומות אחרים, שהיה ליהודים את הדבר הזה. ומבין טיבריוס שזה לא כדאי לו, ולכן הוא לא עושה את זה. אבל אני חוזר לגאיוס קליגולה. שנת 39 לספירה, המטורף הזה מחליט לשלוח לבית המקדש את הצלם שלו, אבל הוא לא שלח את זה בדואר רשום. שימו לב איך הוא, מה הוא עושה כדי לשלוח את זה. הוא שולח איגרת למפקד הצבאי הכי בכיר שלו, ששומר על האימפריה הרומית בגזרה הצפונית מזרחית של האימפריה, נגד הפרטים, שזה היה איום מאוד קשה מבחינתם של הרומאים. הוא מחזיק שם 4 לגיונות מיומנים מצוידים, על כל מקרה שלא יבוא, הם כדי להרתיע את הפרטים שלא יבואו והתנפלו עליו. אבל אז הוא מקבל איגרת מגאיוס, אומר לו, תשמע, קח 2 לגיונות, תכין צלם ותלך לבית המקדש של היהודים ותעמיד את הצלם שלי שם. שוב, אנחנו מדברים 39-40 לספירה, עוד 26 שנים לפני פרוץ המרד. אבל אז מתחולל כאן מרד עצום שאין כדוגמתו. אתם יודעים מה? אני חייב להקריא לכם. כשהוא שומע, שעם ישראל שומע את המזימה הזאת, ואני מקריא לכם עכשיו מפילון אלכסנדרוני, שמגיע פטרוניוס עם 2 לגיונות, והלגיונות האלה הם לא באים לנופש. והם באו בדרך כלל, הם באו לעכו, ובעכו זה עיר נופש, אבל הם לא באו לנופש, הם באו לשחוט. הם באו עם כל הציוד הצבאי שלהם, אם מישהו יפריע להם בדרך, אחד דינו. אגב, גם מי שלא יפריע להם בדרך, אנחנו למדנו בהמשך, גם כשלא יפריעו להם, הם שחטו. אבל כתוב ככה, כאשר שמעו אנשי עיר הקודש ואת חלקי הארץ את דבר המזימה, מתאר לנו פילון אירוע מדהים, נתלקטו יחדיו כמו למתן אות מוסכם. עוד שניתן על ידי סבלם המשותף, הם יצאו בהמוניהם, בעוזבם ערים, כפרים ובתים, וחשו כי גוף אחד אל פיניקיה, כן, זה הגרסה של פילון שהם הגיעו לפיניק, לא לעכו, אשר לשם נזדמן במקרה פטרוניוס. משראו אחדים מאנשי פטרוניוס, זאת אומרת, המצביע הרומי, המון רב מתקרב לעברם, חשו לעזרת מפקדם והודיעו לו על כך, למען יוכל לנקוט אמצעים ולקדם את פני המלחמה הצפויה לדעתם. יאללה, קדימה, הסתער. בעודם מתארים לו את המתרחש, והוא עדיין בלא משמר, ירד לפתע, שימו לב, המון יהודים כענן, וכיסה את כל פיניקיה, לתדמתם של אלה שלא ידעו עד מה רב אוכליסין ועמנו. זה המרד הגדול ביותר שמתרחש נגד, לא נגד העלאת מחיר הקוטג', לא על זה שאין דירות בשינקין, לא על זה שאין עבודה. הפוך, הם הפקירו את העבודה שלהם, הפקירו את השדות שלהם, הם הפקירו את החיים שלהם, הפקירו את הכלכלה שלהם. וזו תשובה לכל שאומרים שמה שהניע זה כלכלה, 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 כלכלה. הפרנסה שלהם לא עניינה אותם, החיים שלהם לא עניינו אותם. המקדש שהם אומרים עליו שאנחנו לא נוכל לחיות, אני מקריא לכם בהמשך, הם אומרים לו ככה, הנה עוזבים אנו את ערינו ונוטשים את בתינו ואדמתנו, אף מוכנים אנו למסור את ראיתנו, כספנו, חפצי יקר שלנו וכל יתר הרכוש אשר ברשותנו. כן, נראה את עצמנו כמקבלי הדברים האלה, לא כמקבלי הדברים האלה, לא כנותניהם. רק דבר אחד בלבד נבקש בתמורה, שלא יבוצע כל חידוש בבית המקדש, אלא שישמרו את קדושתו באותו אופן שקיבלנו מאבותינו, מאבות אבותינו. הם אומרים לו בהמשך, מוכנים ומזומנים אנו להושיט צווארנו בשמחה לשחיטה. מי ייתן ויהרגונו, יטבחונו ויקראונו לגזרים בלא קרב ושפיכות דמים, ויבצעו בנו את כל מעשי המנצחים. מילים מדהימות. אתם יודעים מה? אני התוודעתי לדברים האלה, באמת למאמר, התוודעתי בעקבות זה מאמר מדהים, מדהים שכותב, מרגש, חזק, שכותב פרופסור יוסף קלוזנר. הוא כותב את המאמר הזה לפני 110 שנים, אפילו יותר. מילי, הוא כתב את זה בתף רש סמך דלת. הוא כתב מאמר בשילוח. פרופסור יוסף קלוזנר, המאמר נקרא ככה, רגע גדול בחיי האומה.
מן הסתם, היום כל מיני מאיר שלווים וכל מיני כאלה, אומרים, איזה מטורפים, הם הלכו למות בשביל בית המקדש, בשביל לשחוט קורבנות, בשביל לשפוך דם, איזה מטורפים אלה, מה, בשביל זה למות? מאלה למות בשביל קוטג', אבל למות בשביל בית מקדש? אז זה עולם ערכים אחר, עולם ערכים אחר ממה שאנחנו מכירים היום. אנשים, הוא מתאר שם שהם הגיעו לשם, נשים, זקנים, אני מקווה רגע שאני אמצא את, את הגדרות האלה שלו, איך הם מזדעקים, הנה הוא אומר, נחלקו לשש קבוצות, זקנים צעירים ונערים, וכנגדם זקנות נשים במיטב שנותיהן ונערות. אתם יודעים מה התגובה של פטרוניוס שמחזיק שני לגיונות ויכול לרמוס אותם? פשוט מדהים. הוא רואה את ההמון הזה, רואה את הנחישות שלו, ואחרי קצת דין ודברים בטבריה עם הזקנים, הוא עושה אחורה פנה, קדימה צעד, חוזר בחזרה לסוריה, ושולח איזה איגרת, מנסה לתרץ תירוצים לגיוס, תשמע, פסל לא מוכן, עונה חקלאית. אפשר לומר בלשון המעטה שגיוס לא ממש התלהב מהבשורה הזאת וכועס מאוד על הנציב שלו שמסרב פקודה בעצם, הוא אומר לו, שמע, תתאבד. בעצם פטרוניוס לקח צ'אנס מאוד מאוד גדול. אני כן רוצה ללמד אותנו מהי היהדות באותה שעה. היהדות באותה שעה נלחמת על קיומה דרך המקדש. היהודי שמבשר לפילון אלכסנדרוני באותה שעה נמצא, הוא נמצא ברומא, הוא אומר לו, אמנו אבוד, מקדשנו אבוד, זאת הבשורה שהוא מקבל שם. עכשיו שימו לב, כל עם ישראל, אין אופוזיציה למרד נגד פטרוניוס, אין אופוזיציה, אין תיאור של אופוזיציה, אין אפילו מתונים. בעניין הזה כולם כתף אל כתף, וברור הוא שהזקנים הם אלה שמדברים. העם כולו התגייס נגד הגזרה בעצם לבטל את בית המקדש. ברגע שבית המקדש יש צלם של משהו אחר, אין בית מקדש, אין לו שום משמעות. המקדש שלנו הוא של אל אחד, אין בו צלם אפילו של שום דבר. בגלל זה לעגו לנו כל הזמן, זה אגב סיבת הלעג. אתם יודעים מה? יש דבר שמשום מה אני שם לב שמתעלמי ממנו לחלוטין, וזה כל העניין של רדיפת הדת, רדיפת הדת של הרומאים. ואיך אני יודע על רדיפת הדת? אפשר ללמוד זה מכל מיני מקומות, אבל יש מקום אחד שהוא פשוט הוכחה ניצחת. רדיפות הדת של הרומאים לא התחילו אחרי גזירות אדריאנוס. רדיפות הדת של הרומאים התחילו מרגע שהם התחילו. ורדיפת דת היא בעצם פגיעה בישות היהודית בכל מיני צורות, במלכד אותה, במה שהופך אותה לקבוצה אחת, בקוד האתי שלה. ומה זה הקוד האתי שלה? שימו לב, אני מקריא לכם קטע בו מתאר יוספוס כמשיח לפי תומו, מתאר יוספוס את האיסיים. האיסיים זו קבוצה פורשת שחיה בתקופת הבית השני, היא מתוארת גם אצל פילון, גם אצל יוספוס, ולפני 70 שנה התגלו גם מגילות מדבר יהודה שלמדנו מהם המון המון על הקבוצה הזאת. אבל הקבוצה הזאת ככלל הייתה יראת שמיים בדרכה, עובדת השם בדרכה, פורשת, אבל יחד עם זה הם היו גם שותפים פעילים מאוד במרד הגדול. אבל שימו לב איך הוא מתאר מה קורה לאיסיים בזמן המרד. אני אראה ברשותכם שוב פעם, אני צריך רגע למצוא את הדברים, אני פה עם החוברת, הנה אני מצא בעמוד 50, מי שיש לו. המלחמה ברומאים, כותב לנו יוספוס, הוכיחה את תעצומות נפשם בכל המבחנים. תעצומות נפשם של היהודים האיסיים. מה היה תעצומות נפשם? גם כאשר נמתחו עבריהם בגלגל העינויים, ועוקמו, נשרפו וסורקו. זאת אומרת, התעללו בהם ממש אינקוויזיציה, אינקוויזיציה. בדיוק מאותה סיבה של האינקוויזיציה. לא בשביל שהם יגלו סודות. לא בשביל שיסגירו את מי מרד ברומא. שימו לב מה הוא כותב פה. וכאשר העבירו אותם בכל כלי העינויים כדי לאלצם, לקלל את המחוקק, כן? ולאכול מאכלות אסורים. זאת אומרת, התעללו בהם כדי להעביר אותם על דת. מה יש לרומאים? מה אכפת לרומאים שהאיסי הזה לא אוכל פיגולים? מה אכפת להם? מה אכפת להם? מה זה מפריע להם כל כך? למה הם צריכים להקות אותו? למה? למה הם צריכים להתעלל בו, למתוח את עבריו? אז רבותיי, ואני אומר כל מיני חוקרים שממעיטים בערך הדתי, כי הם לא מבינים אותו, הם לא שם. הם לא מבינים את המסירות שיש לאדם על קיום המצווה. כי אין שום דבר אשר כדאי למות למענו. אין שום דבר. מה אתם מתים בשביל? תאכל!
מה יכול להיות? אני חוזר אל הסיבות למרד. דיברתי כלכלי, דיברתי על הנוכרים, דיברתי גם כן על רדיפות הדת שהן מאוד מאוד מרכזיות, הן מאוד מאוד מהותיות בתקופה הזאת, ועם ישראל מבין שבעצם הוא נמצא בסכנה קיומית. זאת אומרת, אם לדוגמה גזירת גיוס הייתה מתקיימת, אז מבחינתם עם ישראל אבוד. בלי בית מקדש, עם ישראל אבוד. וזה מבשל ומבשל ומבשל, וגורם לחוסר אמון ולחשש מאוד גדול. וכשתבוא השעה, אז יפרוץ המרד. יש כמובן בדרך עוד כל מיני פגיעות בבית המקדש, אני אספר שניים מהם. או אחת בבית המקדש, ואחת לא בבית המקדש. לדוגמה, היה משגיח אחד מרושע שקראו לו קומנוס, והוא בחג פסח החליט לשלוח פלוגה של של סורים נוחרים כאלה לבית המקדש של היהודים, כדי שישגיחו שלא יהיה מרד. כן, אז הפלוגה הזאת מטפסת על אחת המרפסות של בית המקדש, זאת אומרת על הסתווים שמקיפים את העזרה של בית המקדש, וביום הרביעי, כנראה, לא כנראה, אלא מה שמתאר יוספוס, אחד מהחיילים מוריד מכנסיים ומראה את מה שאסור להראות במקום הזה, כדי ללעוג ליהודים. כמובן היהודים לא יכלו לעבור על זה בשקט, והם הגיבו בכללות נגדו ונגד קומנוס ששלח אותם. ומה עושה קומנוס? שולח צבא וטובח, אם אני לא טועה, 50,000 יהודים. 50,000 יהודים, אנחנו נראים בסוף שנות ה-40 של המאה. ממש אנחנו נמצאים שוב כ-15 שנים לפני פרוץ המרד, אנחנו מדברים 15-16 שנים לפני פרוץ המרד, 50,000 יהודים נטבחים, עולי רגלים ברחובות ירושלים על ידי הליגיון, ועל ידי, זה לא ליגיון, על ידי הפלוגות של, של קומנוס ומה שהם עושים שם. קומנוס גם כמה אחת רצה לעשות סדר על איזה גנב, שחשדו באיזה גנב יהודי שגנב מישהו, שולח את החיילים שלו לבזוז, לערוק, לטבוח כפרים שלמים. לא היה משפט צדק, נתפוס את הגנב, נעניש אותו, נעניש את כל היהודים בהזדמנות הזאת, והדוגמאות לכך הם אין ספור מתוך יוסף בן מתתיהו. קומנוס, אותו קומנוס, סיפרתי עליו קודם, שלח את החיילים שלו לבזוז. באחד המקומות, חייל שלו נכנס, לקח ספר תורה, קרא אותו, גזר אותו לגזרים, בני אפילו עשה עליו את הצרכים. הדבר הזה עורר חמת זעם. היהודים אמנם לא פרצו במרד, אבל באו אליו לקומנוס, לקיסריה, אמרו לו, אם אתה לא מעניש את החייל הזה, אנחנו משתגעים. וקומנוס כנראה חשש מערעור של כל הפרובינקיה הזאת שיש תחת שליטתו, שלא כל העסק יתערר ומישהו יקרא לו לרומא למשפט, כי בכל זאת היה את מה שנקרא פקס רומנה, השלום הרומי. הרומאים לא רצו לאבד לגיונות, או יותר נכון לקחת לגיונות ממקום אחד ולהעביר למקום אחר, כי זה היה מערער את היציבות של האימפריה. וצריך לזכור, בתקופה הזאת רומא שולטת בכל אגן הים התיכון, ובכל מקום שקצת השתחרר הלחץ, אז העמים שהם שיבדו אותם, אם זה הבריטים, אם זה הגרמנים, אם זה הגלים, אם זה באפריקה, אז הם קמו עליהם. ולכן זה לא כל כך היה פשוט להם לשחרר לגיונות כדי לדכא את המרד, לדכא את המרד ביהודה. וקומנוס אין לו ברירה, אז הוא מוציא להורג את החייל הזה שקרא את ספר התורה. לעתים הם התנהגו באיזה משהו של כביכול כלפי חוץ, בסוג של אנחנו אגונים כלפיכם. מדר ליהודי קיסריה, יש שם התגרות מצד הנוכרים שיש שם, הם סוגרים את הדרך לבית הכנסת, היהודים מתחננים על נפשם אצל פלורוס, משלמים לו 8 כיכרות כסף, תגן עלינו מפני ההתנכלות, מפני ההתגרות הזאת. בסופו של דבר מישהו, איזה גוי אחד, מביא איזה חתיכת סיר, הופך אותה ליד בית הכנסת בשבת, מקריב על זה איזה ציפור כדי לרמוז ליהודים שהם מצורעים עם הציפורים שלהם, כי ככה אמרו על היהודים שהם מצורעים. היהודים לא ישבו בשקט, הגיבו, התפתחה תקרית, ואז התנפלו על יהודים. היהודים רצים לנרבטה, זה אזור של, אני חושב היום באזור של חריש, באזור הזה. פלורוס יושב שם, קוראים לו, תבוא תעזור לנו. הם באים עם ספר תורה בידם, אז לא רק שהוא לא בא לעזור להם, הוא קולה אותם בכלא, למה הוצאתם את ספר התורה מקיסריה? אתם מבין, הצדיק הזה לא מרשה להוציא ספר תורה. הוא אסר אותם על זה שהם הוציאו את ספר התורה מקיסריה. אבל לעזור ליהודים, הוא לא עוזר. ואז פלורוס
ממשיך במעשה הביזה שלו. הוא מגיע לירושלים, מבקש איזה מס מהיהודים. היהודים לועגים לו. יש שם איזה קבוצה של צעירים שלועגים לו לפלורוס. לא מול פניו אגב, לא מול פניו, אלא מתחפשים לפלורוס ומשחקים אותה קבצנים כאלה. קבצנים שמבקשים מבקשים כסף בשביל פלורוס האומלל, האומלל והמסכן. וכשהוא שומע את זה הוא מגיע לירושלים עם ליגיון, עם המשמר שלו, עם הפלוגות שלו, ואומר תסגירו לי אותם. ויהודים הבינו שאם יסגירו אותם הנערים האלה יהפכו להיות אפר ואפר, הוא ישרוף אותם חיים אחרי שהוא יתעלל בהם על צלבים במשך שעות וימים ארוכים. ואמרו לו וניסו לרצות אותו בכל מיני דרכים, הדבר הזה לא מרגיע אותו והוא מבצע שם טבח המוני. פלורוס מבצע טבח המוני, להגו לו, להגו לו, אז מותר לו. 3,600 איש נרצחים בירושלים בשעה הזאת. עוד לא התחיל המרד, עוד לא התחיל המרד, אבל הוא לא מסתפק בזה. ואז הוא עובר לשלב הבא, הוא עובר לשלב של הטעות. בדרך כלל שליטה בעם אחר זה הפרד ומשול, אבל עכשיו הוא שכח את הכלל הזה מרוב השנאה שלו. אני אראה, אני אוהב את אלה, אלה יחיו, אלה לא יחיו, ואז אתה תמיד אומר לעצמך, אולי אם אני אהיה כזה, אני גם יחיה, יהיה לי טוב, וכן הלאה. ואז הוא עושה מעשה שבעצם בכל מקום יגרום לפריצת מרד. הוא דוחק את הציבור אל הקיר כולו, מימין לשמאל. כולם יקראו לזה מלחמת אין ברירה. אני אקריא לכם למה. מתונים רבים נתפסו והובאו לפני פלורוס. אני קורא במלחמות היהודים בספר ב' 306. מתונים רבים נתפסו והובאו לפני פלורוס, אשר ציווה תחילה ליסרם בשוטים ולאחר מכן לצלוב אותם. אתם שמים לב? הוא לוקח את המתונים, משפחות הכהונה, אגב, שכנראה אותם שדדו. את מי היה לשדוד? את הדלפונים בעיר התחתונה? את מי היה לשדוד? אותם שדדו. והוא גם כנראה רצה להגיע לבית המקדש ולבזוז את בית המקדש. ומי עמד בדרכו? זה מי שאמור לשמור שם על האוצרות של בית המקדש. ולכהנים היו שם אוצרות, ולצערנו הרב, בתקופה הזאת, הכהונה השלטת, לא נדבר על העמך של הכהנים, שהם רובם היו מורדים וקנאים, שאין כדוגמתם. המשפחות ששלטו שם בבית המקדש, אוי לי מבית חנין, אוי לי מבית קטרוס, אוי לי מבית פיאבי, אוי לי ואוי לי וכן הלאה, המשפחות הללו הם בעצם היו האוטוריטה במקדש, והם חשבו שהתשלום שהם משלמים לרומאים בחנפנות, בכסף, תשמור להם על המעמד שלהם. צריך להבין, אני אתן דוגמה אחת. לדוגמה, הכהנים שמרו בבית המקדש את ספרי היוחסים של הכהנים. הם לא הוציאו את ספרי היוחסים מבית המקדש. זה היה יותר יקר להם מאשר כסף, יותר יקר מאשר כל הכסף והזהב. זה כל המעמד הכהונה, זה נושא להרצאה שלמה העניין הזה, והם לא צריכים לשמור על זה. ולכן מתחוללת כאן התנגדות לאנשים שבעצם לא רוצים להתנגד לרומאים, אבל דחקו אותם אל הקיר, לא הייתה להם ברירה. אז הוא אומר, במספר ההורגים ביום ובכללם נשים וטף, כי אף על עוללים לא חסו, היה כ-3,600. החמירה את האסון האכזריות של הרומאים שכמוה לא נודעה מעולם. עכשיו שימו לב איזה אכזר יוספוס. רצח של תינוקות בשבילו לא היה מספיק. ניפוץ עוללים אל הסלעים לא היה בשבילו מספיק. מה בשבילו אכזרי? כי פלורוס העז לעשות דבר שיש לפניו לא עולל. זה נכון, זה נכון. לפוצץ תינוקות הם עשו כל הזמן, אבל את מה שהוא עשה לא העזו לעשות. הוא ציווה להלקות לפני הבמה אישים ממעמד הפרשים. אתם יודעים מה זה מעמד הפרשים? זה יהודים שהיו כל כך חנפנים לרומאים, כל כך חנפנים, שהם קיבלו מעמד הפרשים, הם בטח למדו בגימנסיון, והילדים שלהם התגייסו לצבא אולי אפילו. הם היו מאוד רומאים, הם היו מאוד נחמדים. אבל פלורוס בשעה הזאת לא מבדיל בין ראש המועצה היהודי לבין היהודי שידע גרמנית מצוין וידע ונלחם את מלחמת העולם הראשונה, והיה מצטיין במלחמת העולם הראשונה אצל הגרמנים. הגרמנים לא חסו עליו, אז גם אותו דבר הרומאים. שנאה ישראל היא שנאת ישראל. לא מבדילים, הם לא מבדילים, השנאה שלהם לא מבדילה, היא לא מבחינה. ושימו לב מה הוא כותב, הוא ציווה ללקות לפני הבמה אישים ממעמד הפרשים ולהוקיעם במסמרים על צלבים, אישים אשר גם אם היו יהודים במוצאם בכל זאת היו בעלי דרגה רומית. אוי אוי אוי, הם היו בעלי דרגת רומית. ואז רבותיי, נופל הסימון. אתם מבינים? אתם מבינים למה פורץ המרד? המרד לא פורץ בגלל הקנאים, הוא פורץ בגלל אלה ממעמד הפרשים שמבינים שזהו, שגם גורלם נגזר.
בגללם פורץ המרד. והיהודים האלה ששילמו על הנאמנות, הנאמנות היתרה שלהם באופן בזוי הם לרומאים, ופתאום את כל איתורי הכבוד והגבורה שלהם תלו להם על העצים שצלבו אותם בהם. אז הם הבינו ש... זה לא הלך. פלורוס לאחר מכן מציב כל מיני תנאים, מבצע טבח, מנסה לבזוז את המקדש, ואז מגרשים אותו. משמר רומי חוטף מהיהודים שלא, פשוט הפשע היחיד שלהם היה שהם לא היו מוכנים להמשיך שיתווכו בהם. הם לא היו מוכנים. זאת מלחמת אין ברירה. גירושו של פלורוס מירושלים והקעת הלגיון שלו, המשמר שלו, הייתה כדי להציל כל לגיונר שאף משם, ניפץ פחות ראש של תינוק. זה, אלו עובדות, אלו עובדות שמספר יוספוס, מספר יוספוס בעצמו. טוב, אבל, אז זהו, אבל זה כבר נקודת על חזור, אתם מסכימים איתי. ברגע שלגיון רומי, או כמו שאמרתי, פלוגות רומאיות, נאלצות לברוח עם הזנב בין הרגליים מפני איזה כמה נתינים פרובינציאליים ביהודה הסנועה. אני אספר לכם אנקדוטה, אתם יודעים ש... קיסר רומאי או מצביר רומאי שניצח באיזה מלחמה באיזה ארץ מסוימת, אז הוא צרף לשם שלו את השם של אותה ארץ. נגיד מישהו שניצח בבריטניה, אז הוסיף לשם שלו את השם בריטניקוס. ניצחת בגרמניה, הוספת על עצמך את השם גרמניקוס. ניצחת באפריקה, אפריקנוס. אין אף אחד שהסכים לצרף לעצמו את השם ג'ודאיקוס. אף אחד לא הסכים לצרף לעצמו. כל כך שנאו ותאהבו איתנו. תבינו, כל הרגע, רומא, אוי, איזה אכזרים, איזה רשעים, איזה גסי רוח, איזה עלובים היו הרומא. מי שמכיר את תולדות רומא, יש כאלה שסוקדים לרומא, מי שמכיר את תולדות רומא, את האכזריות שלהם בינם לבין עצמם, לא התבלבלו לשחוט את האמא שלהם, אחותם, הבן שלהם, לא התבלבלו. אז היה אכפת להם מכמה יהודים, נו באמת. אנחנו בנקודת על חזור, שנת 66 לספירה, קיץ, אנחנו נמצאים בעצם בשעה כזאת שאין מה לעשות, הרומאים מבינים שהם חייבים לבוא לדכא את המרד, והם מזעיקים איזה מכתב ששולח פלורוס לנציב בסוריה, לקסטיוס גלוס, שנמצא שם, והוא אומר, אני אביא לגיון, ואני אעשה סדר, אני אביא לגיון 12, אתם יודעים שלגיון לקחו אותו למלחמה כזאת, זו הייתה חגיגה גדולה. למה זו חגיגה גדולה? כי ממלחמה כזאת, עם כאלה פרובינציאלים עלובים, חוזרים עם הרבה שלל, ואפשר לאנוס, ואפשר להרוג ולטבוח כי אנחנו אוהבים, ולחזור עם הרבה הרבה שלל, הרבה ביזה. חלק מהמתנות שנתנו לליגיון אחרי שגמרו מלחמה אחת, יש שם כפר, הוא לא עשה לנו כלום, לא חשוב. תתנפלו עליו, תשמידו, תביאו שלל, תביאו עבדים, תביאו נשים. זו הייתה המציאות. וזה מה שעושה קסטיוס גלוס. בדרך לכאן הוא מקבל משלחת מציפורי, משלחת בוגדנית מציפורי, יש לומר, שאותה משלחת מבקשת ממנו, מקסטיוס גלוס, להיכנע. ועכשיו שימו לב, כניעה לרומאים משמעותה אחת. זה לא שעכשיו הפכת להיות ניטרלי ואתה לא יותר לא נלחם בי. אם אתה נכנע לי, הווה אומר, עברת לשורות שלי, עכשיו אתה חלק ממני. מי שירצה יוכל לקרוא על זה בפרק שאני כתבתי על הבוגדים בעמם לדיראון עולם. אני מקריא לכם על ציפורי. ציפורי המבוצרת בערי הגליל קידמה את גלוס בתשועות, ובעקבות החלטה נבונה, כן, לשיטתו של של יוספוס, כן, החלטה נבונה, איפה הגעתי? שקטו גם הרי הגליל האחרות, זאת אומרת, הם דיכאו כל התנגדות בגליל, ובעצם פתחו את הדרך לקסטיוס גלוס לבוא ולהשמיד איפה שהוא ירצה להשמיד. אבל אתם יודעים מה, כמו שאמרתי, אם היה מדובר בקנייה בלבד, לא היינו יכולים לבוא בטענות. במקום אחר מספר לנו יוספוס מה היה המחיר של הקנייה. ואני מקריא לכם יוספוס במקום אחר, זה במלחמות היהודים ב' 466. ביותם חרדים לביטחונם, וכאשר עוצרמת רומא לנגד עיניהם, הצהירו בני ציפורי בפני קסטיוס גלוס על נאמנותם עוד לפני בואו של אספסיאנוס, ושמעו ממנו הבטחות שלא ינה להם כל רע. כמו כן, קיבלו ממנו משמר לירם, עתה קידמו יושבי ציפורי את המצביא בברכה, והבטיחו לו שילחמו לצידו ברצון נגד בני עמם. לחזור על המשפט הזה. והבטיחו לו שילחמו לצידו ברצון נגד בני עמם. שימו לב מאזינים שלי, זאת התבנית עם רומא. אין תבנית באמצע. אין להיכנע לרומא ולקבל את החיים בלי להתגייס.
אתה נכנע לי, אתה שלי, יש לי מלחמה נגד העם שלך, תוכח את הנאמנות שלך, אני לא צריך אותך ניטרלי. וזה מה שמוכח כאן מן הנקודה הזאת. ואני חוזר לקסיוס גלוס במסע שלו לארץ ישראל. הוא כמובן מפיע לפה בשחצנות אדירה, עם מכונות מלחמה, מה שהוא יכול להביא איתו, חיילים מצוידים היטב וכל מיני כוחות עזר. אני שמעתי כל מיני אומרים, הוא בא לו מוכן, הוא בא לו מוכן, ולכן הוא הובס. זה לא רציני לומר את זה, כי הוא בא מוכן, הוא משמיד פה כפרים שלמים, כל עוד לא היו מוכנים כלפיו. אתם יודעים עליה מה הוא לא היה מוכן? הוא לא היה מוכן שיהודים יודעים גם להחזיר. הנה, אתם יודעים מה? אני עכשיו מוצא על התגובה לרצח של עולי הרגל על ידי השומרונים. הוא מספר ככה, יוספוס, אתה לומד מהסיפור הזה שתכף אני אספר איפה היה עם ישראל. איפה הייתה התודעה שלו, איך הייתה התגובה שלו על פגיעה בו. ושוב, בוא נקרא את הדברים בפנים. עוד התנגשות הרה בין בני הגליל לשומרונים, בכפר הנקרא גמא. נהרג גלילי. הכוונה היא פה בהקשר הזה, נהרג גלילי, הכוונה יהודי עולה רגל, אבל לדוגמה בקדמונות היהודים, אני קורא כרגע ממלחמות, בקדמונות היהודים כף, ב-118, מי שרוצה לראות, אז יש שם תיאור שלא נהרג אחד, אלא נהרגו רבים אחרים. אבל אתם יודעים, היא הרבותה. רק על אחד, רק על אחד, הם יצאו למלחמה אדירה. אחד מעולי רגל הרבים שעשו את דרכם לירושלים לחוג בה את החג. בשל כך התקבצו מיד בני הגליל בהמוניהם, בכוונה לצאת למלחמה על השומרונים. אך נכבדיהם באו אל קומנוס והתחננו שיצא אל הגליל ויעניש את האשמים ברצח, בטרם יהיה אסון שאין להשיבו לאחור, כי רק כך יתפזר ההמון ותימנע המלחמה. אך קומנוס לא נפנה לעסוק בבקשותיהם, מכיוון שהיה תרות בעניינים שהיו דחופים יותר בעיניו. אתם מבינים, היו דברים יותר דחופים מאשר להגן על יהודים שנרצחים. יש דברים יותר דחופים. יש כאלה שאומרים שהוא כנראה קיבל שוחד מהשומרונים. לפי דעתי אפילו לא צריך לקבל שוחד מהשומרונים. פשוט יהודים לא עניינו אותו. בהמשך הוא כותב, כאשר הגיע השמורה, לפני כן שילח אותה מעל פניו בלי שהשיגו דבר. זאת אומרת, היהודים הופקרו חייהם. ישחטו אתכם, יטבחו בכם, ואנחנו לא נעשה שום דבר. זאת אומרת, האימפריה הרומית שאמורה לשמור על השלום הרומי, מצפצפת על החיים שלכם. היא אומרת, אני רוצה להשמיד אתכם, אבל אני לא יכולה, אז מי שעושה את זה, אז הנה מה טוב ומניים. ואז הוא מתאר ככה, סערו הרוחות בקרב ההמונים. אומר, כשהגיעה השמועה לירושלים הבשורה על הרצח, סערו הרוחות בקרב ההמונים. ההמונים בירושלים, או לרגל. הם זנחו את החג, כבר לא עניין אותם הקורבנות, לא עניין אותם שמחת בית השואבה, לא עניין אותם כלום, מה עניין אותם? ונחפזו אל השומרון, בלי מפקדים, ובלי לשעות לאיש מראשי העיר שניסו לעצור באדם. תגיד לי, איזה מקור יש לנו חוץ מיוסף בן מתתיהו? והשאלה הזאת היא שאלה חזקה. אתה לוקח את הגרעין, אתה לוקח את תמצית הסיפור. יש על זה, כשאני מלמד היסטוריוגרפיה, אז אני נותן המון המון דוגמאות כאלה בכתיבה היסטורית. אם אלה שהתעללו בכל מיני קבוצות פה, כשהיו בארץ, אני מדבר על תקופת בית ראשון, תקופה כנענית, כותבים על החבירו, על שבטי החבירו, כותבים עליו, הם השתלטו עלינו, הם פשטו עלינו, הם עשו לנו, הם לא מספרים מה הם עשו. הם אף פעם לא מספרים מה היה הצד שלהם. תארו לעצמכם, יש את מלחמת ארבעת המלכים בחמשת המלכים שמסתער על ארבעת המלכים אברהם אבינו. תקראו את הסיפור מהצד שלהם. איך זה ישמע? הביריון הזה אברהם אבינו עם חבורת השודדים שלו התנפלו עלינו באמצע הלילה, בזמן שהיינו רגועים והשכבנו את התינוקות שלנו לישון. זה הסיפור? זה הסיפור? לכן כשקוראים היסטוריה מזווית אחת, צריך לדעת לקחת ממנה את הגרעין ולזרוק את הקליפה. המקור שלך הוא יוסף בן מתתיהו. אז איך אתה, או יש לך מקורות אחרים, אמת השאלה כזאת, אז ככה כמעט ואין מקורות אחרים. ישנו היסטוריון רומי בשם טקיטוס, שהוא בעצם העתיק את יוספוס. בסופו של דבר, יש לו עוד כל מיני מקורות נוספים על תולדות רומא וכו', אבל בכל מה שקשור למלחמות היהודים ברומאים, ואגב זה השם המלא של הספר, מלחמות היהודים ברומאים, בכל מה שקשור לזה, טקיטוס העתיק ממנו. יש לנו קצת ממצאים ארכיאולוגיים, מעט מאוד, שמריהו גוטמן בגמלה, יש לנו חפירות בירושלים שאנחנו מוצאים פה על מוראות המרד, אם זה בבית השרוף, ומקורות אחרים. לצערנו אין לנו מגילות כמו במרד בר כוכבה, התגלו מגילות, ושם אנחנו למדים איך לצערנו הרב יהודים בגדו בבר כוכבה, בגדו בו, עמדו מן הצד, אנשי עין גדי נמדבר, אין לנו אגרות כאלה שבאים ופורסים לנו את הדברים, גם אין לנו ממצא ארכיאולוגי אפיגרפי, זאת אומרת כתוב
טובות מן התקופה. כן, יש לי את יוספוס, ומיוספוס אני למד. כדי לספר לכם את האונסן, מי זה יוספוס? תראו לעצמכם שלמדינת ישראל מלפני לא יודע כמה שנים, שלא נחשוב על עכשיו, יש לה מלחמה מול האויב, נגיד בסוריה. ובאמצע המלחמה הרמטכ"ל או אלוף הפיקוד, שיודע את כל הסודות שלנו, שכולנו שמנו את מבטחנו בו, שהוא זה שיציל אותנו ויושיע אותנו, והוא המצביע גדול וכל זה, פתאום באמצע המלחמה הוא עובר לצד השני, מגלה את כל הסודות, מפיל את רוח המלחמה, ובסוף נהרגים כל המפקדים הבכירים. אף אחד לא מצליח לכתוב את תולדות הסיפור של המלחמה ההירואית להגן על מדינת ישראל שנפגדה על ידי הרמטכ"ל שלה, כן? והוא זה שדואג גם שגם האחרונים שנשארו יוצאו להורג, ורק הוא יכתוב את ההיסטוריה. הייתם מאמינים לו? אתם מסכימים איתי שלא הייתם לקבלים ולו מילה אחת מן הבוגד הזה, שתמיד אני מדמיין את השיחה הדמיונית לא דמיונית שלו מול שמעון בר גיורא הכבול בתוך אונייה בנמל קיסריה, ושם הוא אומר לו שמעון בר גיורא, אומר לו, ההיסטוריה תזכור אותך לדיראון עולם. והוא אומר לו יוספוס בלעג, בצחוק, הוא אומר לו, ההיסטוריה שייכת למי שיכתוב אותה, ואני אכתוב את ההיסטוריה, ואתם תהיו לדיראון עולם אתם. ויוסף בן מתתיהו, מספר יוסף על עצמו, למפקד על הגליל העליון והגליל התחתון, ולפיקודו הוסיפו גם את גמלה המבוצרת מכל הרי האזור הזה, זאת אומרת גם כן על דרום רמת הגולן. שטח אדיר אחד. מצד שני, המחוז החשוב ביותר להגנה על הארץ מפני הפלישה הרומאית. דרך שם יבואו הלגיונות מצפון, שם יעצרו אותם, שם יקו אותם, שם יסתערו עליהם. שלחו לשם את יוספוס. מי זה יוספוס באותה שעה? הוא מספר על עצמו, מי שמכיר את הספר שלו, חיי יוסף, אגב, שנכתב ככתב הגנה. אני אגיד פה איזה אנקדוטה לפני שאני אחזור לזה. שואלים אותי אם יש עוד ספר שנכתב. יש עוד ספר שנכתב. יש יהודי בשם יוסטוס, יוסטוס איש טבריה. הוא כתב ספר אחרי מלחמות היהודים שכותב יוספוס, שהוא היה בטוח, יוספוס היה בטוח, שזהו, אני אכתוב ואף אחד לא יסתור את דבריי, העיתון שלי הוא העיתון היחיד פראבדה, אני היחיד שספר את הסיפור. ואז ביוסטוס איש טבריה, וחשף את כל שקריו, והוא נכנס למבוכה, ולכן הוא כתב את חיי יוסף, שיש פה הרבה הרבה שינויים כדי לתרץ כל מיני אשמות שמטיל עליו יוסטוס איש טבריה. לאסוננו, דודי, ששאל אותי את השאלה, אין לנו את הספר של יוסטוס איש טבריה. דודי הוא האוצר של הספרים בבר אילן, ששאל אותי קודם, אז אולי תמצא את זה אתה. דודי, אולי אתה תמצא את הספר הזה. לא, לצערי אתה לא תמצא את הספר הזה, אם כי חוקרים לא מעטים עסקו בניסיון להבין מה יוסטוס כן כתב על פי מה ששינה יוספוס בספרו חיי יוסף. אבל בוא נחזור, מי זה יוסף? מי זה יוסף בן מתתיהו, שלאחר כמה זמן מקבל את החסות של שם המשפחה של הקיסרות הפלווית, והוא הופך להיות פלוויוס. שוב אל רומי זונח יוסף איש יודפת. הפלוויוסים, כמו שמכנה אותם אורי צבי גרינברג מדי פעם בשיריו, המלשינים, הבוגדים, חוצי הקווים, החנפנים, הבוגדים בעמם, שלצערנו הרב היו כמה כאלה בתולדות ישראל. הוא לא היה, היה גם נגיד פבלו קריסטיאני בוויכוח ברצלונה מול הרמב"ן, שונא ישראל, אוכר ישראל. לצערנו נולד כיהודי, גם יוספוס נולד כיהודי. מה העבר שלו? העבר שלו, הוא מתאר שכבר בגיל 14 היו באים אליו לשמוע דרשות, עד כדי כך הוא היה חכם בתורה. ובגיל טיפה יותר מאוחר הוא גר 3 שנים אצל האיסיים ולמד מתורתם. אבל בסוף הוא התחבר לתורה הפרושית, ובגיל 26 הוא נשלח למשלחת דיפלומטית לרומא. זאת אומרת, אז כפי הנראה הוא כבר מתפעל מרומא, הוא כבר מתחבר שם לכל מיני אנשים, לדוגמה דמות אחת שלאחר מכן אנחנו נפגוש אותה, פוגשת אותו, את יוספוס, איזה דמות בשם נרון, איזה חייל רומי שפונה אליו כשהוא נמצא ביוטפת. ובואו נדבר מרד זה טוב או מרד זה לא טוב, ומתי פורץ מרד? אז פה צריך להתחיל, בנקודה הזאת צריך להתחיל. מרד הוא לא סוג של מה שנקרא מרד נאורים, איזה סוג של התפרצות הורמונלית. מרד הוא דבר שקורה כש
כלו כל הקיצים, שאתה מרגיש שאין לך מוצא, שאתה מרגיש שאתה הולך לאבד את אחד הערכים החשובים לך ביותר, אז מתפרץ מרד. מרד זה בדרך כלל בין סוג של ישות שהיא שולטת, ישות דורסנית, לבין קבוצה אחרת שהיא מדוקת, שדורכים עליה ודורכים עליה עוד ועוד, והיא נאלצת לספוג את כל מה שיש. הבעיה היא שזה הולך ונעשה בהדרגה, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ובסופו של דבר מגיעים לאיזה סף שצריכים להחליט להיות או לחדול. ולכן המרד הוא, כמו שאני בעצם מסיק את המסקנה, הוא סוד הקיום. כי אם לא תמרוד, אז מי שמדכא אותך בסופו של דבר ימחק אותך, ימחק אותך לחלוטין. למה אני צריך בכלל יהדות? אני יכול להשתלב במרחב הרומי. מי שישמע את ההרצאה שמופיעה ביוטיוב של פרופסור יונתן פרייס מאוניברסיטת תל אביב, אז זה בעצם הוא קורא למרד הגדול מצעד האבילות, או דברים שכותב מיכאל אביונה לפני שנים עליו השלום. שלום, הוא כותב, המרד קרה כי היהודים לא הסכימו ולא השכילו להשתלב במרחב הרומי. אם רק היינו מקבלים על עצמנו את התרבות הרומית, לא היה מרד. והאמת היא שגם לא היה בית מקדש, כי לא היינו צריכים בית מקדש, כי אנחנו בעצם משתלבים בכל המקדשים האלילים, ההלניסטים, שהרומים ירשו אותם. אנחנו בכלל אין לנו משהו אחד עקרוני, ובאמת במקרה כזה לא יפרוץ מרד. אין בשביל למה למרוד, או איך אני מגדיר את זה, לא אני מגדיר את זה, נדמה לי שזה שיר של ינקה לראות בליט שהוא אומר, כי אין שום דבר אשר כדאי למות למענו. יודעים מה, אני רוצה לקרוא לכם עכשיו מה התובנה שהצליח להנחיל יוספוס להמונים, דברים שאני כתבתי. מה רווח בקרב הציבור? הרבה פעמים שאני מרצה בכל מיני חוגים, בכל מיני הזדמנויות, אז זו הדעה הרווחת, כן? אז ככה, אני כותב ככה, עם ישראל חי ברגיעה עד שבאו קבוצות סיכריים, ליסטים ושאר בריונים, והשליטו משטר טרור ורצח. התגרו ברומאים הנחמדים, הטובים והמתוקים, אני מוסיף פה, רצחו זה את זה, סרבו לקריאות השלום של רומא, ואימו ברצח על המנהיגים המתונים, וגם רצחו חלק מהם. לולא המורדים הבריונים הקנאים שורפי האסמים, טיטוס לא היה שורף את בית המקדש, ועם ישראל היה ממשיך לחיות בנחת וללא הפרעה, תחת חסותם של קיסרי רומא, החנונים והחסודים. אתם יודעים מה? זה הרבה אנשים ככה חושבים. הרבה אנשים שמקבלים את דברי יוספוס בצורה הזאת, אז הם ככה חושבים. הם מבינים שזה מה שהיה. אני רוצה להקריא לכם דברים שכותב פרופסור מנחם שטרן. יש דברים שאני חייב להסתמך על אחרים, שאני לא יכול להגיד. אתם יודעים, אני בנרי תפוס בעיני הציבור, כמו איזה בריון, במיוחד כהניסט, כן? זכיתי להיות תלמידו של הרב כהנה, שאמר נבר הגן, והסיסמה והסמל שלו היה אגרוף, כי מי שיכניס לנו יקבל בחזרה. אז אני בריון. אז אני בתוך החבורה של הבריונים, לכן אולי צריך להיזהר מהאמירות שלי. אבל בוא נלך למישהו ש... אולי תקבלו את דבריו. אני מדבר על פרופסור מנחם שטרן. מנחם שטרן גדול חוקרי ימי בית שני. גדול חוקרי ימי בית שני. אני חושב שאין מישהו שחולק על הדבר הזה. הוא כותב ככה, נראה מה יוספוס אומר. הסיכרים הללו של מצדה זרו את זרע הפורענות שהביא למרד הגדול ולכל מה שהתרחש. הוא אומר, זה מה שאומר יוספוס. והנה מה קורה. לפי הסיפור עצמו אצל יוספוס, אם נצמד למושג המצומצם של סיכרים, איך השמים הם בכלל בכל זה? מה הם עשו בסך הכל? הם השתתפו בראשית המרד בראשותו של מנחם, סייעו במידה מסוימת לניצחון של המורדים, אבל יחד עם זה איננו רואים אותם הם שגרמו להפסקת הקורבן למען הקיסר, לא אלה נלחמו בירושלים הנצורה. אם כן, קשה בכלל לתלות את הקולר במישהו. יש לתלות את הקולר בכל אופן באידיאולוגיה שהקיפה המונים יותר גדולים. ושוב, תקופה של שיבוד, תקופה של חירות. בתקופה החשמונאית, כל התקופה של הרומים, שהרומאים שולטים כאן במשך 130 שנה, השעבוד הוא רק מבחוץ. אני קורא לזה שעבוד הגוף וחירות הרוח. הם שעבדו אנשים שהם בני חורין ברוחם. המרד הגדול הוא תוצאה של תסיסה לאומית רחבה ביותר, ולא מדובר באיזה קבוצות מיעוט, אלא בהמונים המונים שמעשו בעריצות הזאת הרומית.